צומת לחיש. מצד אחד אוהבי אדם, מצד שני שונאי אדם. יאללה. שאלה אחרת שאני רוצה לשאול. זאת אומרת, המסעית, המוצרים שהיו על המסעית לא היו קשורים, שזו עבירה לפי דעתי, אז לא עצרו את נהג המסעית שהוא הסיע, שינע דברים שהם לא היו מאובטחים והם נפלו מהתני. כן, זה, לא, זה פה מחשידה. אז סתם אנחנו ב...